אז הגענו לרגע שאני כל כך אוהבת וכל כך מתרגשת לכבודו. חג שמח, חג חנוכה שמח. היום נר שמיני של חנוכה, היום הזה נקרא גם זאת חנוכה עד מחר לפני הדלקת הנרות של שבת. היום הזה מסוגל לניסים ונפלאות גדולים ולישועות. רק תבקשו, רק תתפללו, רק תפתחו את הפה במילים שלכם ותוציאו את כל אשר חפץ לבכם. ואני רוצה רגע לדבר על סגולה שהיא ממש, אני רואה בה ניסים גדולים כבר כמה שנים. יש פה את הפתקים בעצם שאחרי הדלקת הנרות, לשבת מול החנוכיה, אפילו לקבות את האור, ופשוט לבקש ולהתפלל, ולכתוב על פתק. מן המצר קראתי יא, ענני במרחב יא. ואז לבקש בקשה שאתם מאוד מאוד רוצים, מאוד מאוד רוצות. ובשנה הבאה, ואז אנחנו תולים את זה כמובן, זה הפתקים מכל השנים, שלי ושל כל המשפחה. ובשנה שלאחר מכן, בחנוכה, בזאת חנוכה בנר השמיני, אנחנו פותחים ורואים את הנס הגדול שקרה לנו. וגם אם הוא עדיין לא הגיע, לא להתייאש, הוא מגיע בזמן המדויק. אני רוצה רגע לקרוא כאן פתק שכתבתי עבור אישה מקסימה, אהובה, חברה, משפחה, שהיא הייתה בבית חולים שנה שעברה במצב מאוד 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 קשה, ממש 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 קשה. היא הייתה חודשים ארוכים בבית חולים וביקשה ממני שאני אכתוב עבורה. רפואה שלמה, חיזוק הגוף, בריאות שלמה, לחני חנה בת פרידה, בעזרת השם, שתצא מבית החולים היום. תחזור לאיתנה הראשון, אלנה רפאנה לה, אלנה רפאנה לה, בריאות טובה לה ולכל משפחתה. וכן, קרה נס, וחני האהובה שלנו בבית עם המשפחה ועם הנכדים, תודה לקדוש ברוך הוא על הנס הזה, נס שממש גלוי לעיניים. בואו נראה מה אני כתבתי, לשתף אתכם אמיתי. מן המרחב קראתי יא, ענני במרחב יא. תודה בורא עולם על כל הניסים והישועות והנפלאות שאתה עושה עימי. תודה על הנס שזכיתי בו משנה שעברה. מבקשת ביום קדוש זה שיפתח לי העשייה בכל הקשור לטיפולים, סדנאות, שהוציא לפועל לידי ביצוע, בקלות ובזרימה, את כל הרצונות והרעיונות, והקים מרכז לטיפולים, מדיטציות, סדנאות, הפרשת חלה ושידוכים, והשפיע על אנשים רבים שימצאו את זיווגם. אז אני יכולה לומר שבאמת ניסים גדולים אני רואה השנה הזאת, גם בזיווגים, גם בטיפולים בקליניקה, וגם בסדנאות של הפרשת חלה שאני עושה לשם שמיים. ואני רוצה לציין ולומר ולחזק את כולם, להתפלל, להודות, להלל ולשבח, ולומר לכולם חג שמח, חג חנוכה שמח. אוהבת אתכם.